usually Wilder is up in Kelvin setting. Oh, this camera does such a good job. I'll catch you soon. מה הקשר נעליים? מה קורה יוטיוב? כאן לירון, ותודה שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי. לא מאמין שאמרתי את זה עכשיו. כאילו בגדול פתחתי מצלמה בלי להגיד לעצמי מה אני הולך להגיד, מה אני לא הולך להגיד. אני קודם כל באמת רוצה להסביר לאן נעלמתי מלא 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 זמן, והלכתי וחזרתי והלכתי וחזרתי. אבל מה שכן, זה סרטון ראשון בערוץ חדש לגמרי, עם אפס רשומים, אפס לייקים ואפס תגובות. רציתי להתחיל משהו שהוא נקי, משהו שהוא חדש, והערוץ הישן פחות תפקד. לא משנה איזה סרטון העליתי, הוא לא כל כך צלח, והייתה לי איזושהי כזה הערה עם עצמי של להמשיך, לא להמשיך, של האם באמת כדאי לעשות סרטונים ליוטיוב, האם כדאי באמת להשקיע. אבל בתכלס, אם אני עכשיו עושה סרטון, זה אומר שקשה לי נורא להפסיק עם זה. במיוחד עכשיו עם אחרי הקורונה, שלא מוצא את עצמי עם העבודות, קיבלתי איזשהו שינוי והחלטתי שאני רוצה להיות מי שהייתי פעם, אבל בפן יותר בוגר. אני לא אשקר, יש בי קצת ידותיות, אבל הראש שלי הוא לא כמו של פעם. אז זה ערוץ חדש, אז ברוכים הבאים, ואני אשמח נורא אם תישארו לצפות. אז כמו שאמרתי, סרטון ראשון בערוץ חדש לגמרי. אני רוצה ש... איך אני ממשיך? אני לא יודע. סליחה, אני מסתכל כל הזמן לשם, פשוט שמתי את עצמי בטלוויזיה בגדול כדי לראות שהכל מסודר והכל בפוקוס. אז הרבה דברים השתנו בחיים שלי, החלפתי הרבה אנשים, החלפתי הרבה מקומות עבודה, הכל הוחלף כזה בצורה לא כי רציתי, ככה יצא. יש דברים שבעבר שאני נורא נורא נזכר בזה ונורא שמח להיזכר בזה, אבל תמיד כדאי להמשיך הלאה, תמיד כדאי לא לעצור. ואמרתי לעצמי, אוקיי, במקום לחפש את עצמך, במקום לשאול שאלות, בוא תפתח מצלמה ותדבר, בוא נראה איך זה באמת זורם. ועכשיו כשאני מדבר אני מרגיש ממש בנוח, כי אני לא מנסה לשחק ואני לא מנסה להיות ילדותי או להיות מנחה בערוץ הילדים. אז אני מרגיש עכשיו באמת נורא בנוח, ויכול להיות שבאמת הסרטונים ככה יהיו יותר. החלטתי יום בעיר אחד, קמתי בבוקר, צחצחתי שיניים, שטפתי פנים, הסתכלתי עצמי במראה ואמרתי, לירון, די! די, די, די! מה אתה עושה עם החיים שלך? זה מה ששאלתי את עצמי. אמרתי לעצמי, יוטיוב זאת הנישה שלי, יוטיוב זה הפינה שלי שבעצם לוקחת אותי למקום שאני בוחר. לא שמכתיבים לי, לא שאומרים לי מה לעשות, לא שאני צריך לתת דין וחשבון ללמה אני עושה את זה. פשוט להיות אני. בלי שותפים ובלי להכניס עוד אנשים. אם יצא שנכניס עוד חלק מהחברים שלי לסרטונים, מה טוב. אבל לא כמו שזה היה פעם. זה הולך להיות ערוץ נטו, נטו ערוץ שלי. קמתי בבוקר ואמרתי לעצמי שאני רוצה את הערוץ הזה בשבילי. אתם רוצים לעקוב? תעקבו. אתם לא רוצים? זה גם בסדר. אני ממש לא הולך להכריח אתכם לעקוב אחריי. אני באמת רוצה לראות את הקהל, גם שהיה וגם שהולך להיות, שבאמת מתחבר לנישה שלי, ללירון יצחק, בלי שום מניעות, רק לירון. והרבה הרבה הרבה זמן חשבתי מה אני הולך לעשות, אז אמרתי בוא נפתח מצלמה ונתחיל לשפוך. עכשיו, הייתה תקופה נורא מתוסבכת שהייתי נורא נורא מעורב בתעשייה. עכשיו, מה זה אומר? מה זה נורא מעורב? זה... צילמתי קליפים, הייתי באולפנים, נתתי טיפים, נסעתי, באתי מרכז לא מרכז, מי שלא יודע אני מהצפון. התעשייה הזאת ספציפית הייתה נורא, נורא תן לי וכך. יכול להיות שזה גם התעשייה של היוטיוב, אני גם לא יודע בדיוק מה קורה עם היוטיוב, כי אני פחות כבר בזה, אני פשוט מתרכז בערוץ שלי כדי לנסות להיות אני. והעולם הזה דרש ממני והפך אותי להיות מי שאני לא. בין אם זה יותר אינטרסנט, בין אם זה יותר
חושב מלא פעמים, לא סומך על אף אחד, יש קצת, בואו נגיד דברים שכן השאירו סימן, אני לא אשקר, ופשוט כאילו אמרתי לעצמי די, לא רוצה שיכתיבו לי מה לעשות, באמת שלא, ואני רוצה לתת קצת זמן לעצמי, לא למישהו אחר, לשים את לירון במרכז, והנה אני, הנה אני היום, כאן איתכם, בחדר החדש שלי אגב, זה ממש לאחרונה השתנה, מיטה חדשה והפח הנדיר הזה של השניל, אתם לא רואים, אבל יש שם שניל, לא שזה קריטי למשהו, אבל נדיר. בקיצור, אז מעכשיו זה הולך להיות סרטונים שאני יותר מדבר אליכם, יותר רוצה לשתף, אם יצא לנו אתגרים פה ושם, מה טוב, אבל בואי אני רוצה לקחת את זה למקום קצת שונה. אז אם אתם באמת תרצו לצאת איתי למסע, אני יותר מאשמח אם ככה תשתפו פעולה. מה שצריך באמת כדי לגרום לסרטונים האלה באמת להיות יותר מופצים ביוטיוב, זה לעשות לייק, תגובה, וכמובן להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון. זה נותן יותר טראפיק לצפיות ובעצם לסרטון, וככה אנחנו בעצם יכולים לתת בראש. אבל צעד צעד, והמלאכה עוד מרובה, ובהמשך אני אראה לכם את הכלב שלי לואי, מי שלא ראה אותו מוזמן לראות אותו בטיק טוק, הוא שם, קוראים לו לואי וזה צ'או צ'או, הוא בן 7 חודשים, ואני אשמח להראות לכם אותו, את השגרה שלו בסרטון הבא, אז כנראה שזה מה שאני הולך לעשות נראה לי, אבל אני אשמח להצעות, כאילו אם יש לכם הצעות לסרטונים כלשהם שאתם רוצים לראות אותי עושה, רוצים לראות אותי מדבר עליהם, נותן את הדעה שלי, יש למטה תגובות, אני אשמח נורא אם תוכלו ככה להגיב לי, ומי שהיה ומכיר אותי מפעם, מהסרטונים של פעם, אני אשמח גם אם תוכלו לרשום, אני באמת רוצה לדעת מי נשאר איתי, ובעצם ככה שנוכל להתקרב קצת יותר, ולאט לאט להתחיל להעלות את הערוץ, ואני הולך לעשות ולוגים, ויש לי מלא מלא תוכניות בקיצור, אני לא עכשיו אתחיל לחפור לכם, כי גם ככה אני לא יודע איך אני יכול לערוך את הסרטון הזה. אז זהו, זה הכל, אז אנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי. סרטון ראשון ליוטיוב, סרטון ראשון ליוטיוב.